שלום לכולם. אני רוצה לשתף אתכם במאוורר תקרה חכם שבעצם רכשתי ואיך אני שולט בו באמצעות מתג תאורה חכם רגיל. המאוורר הוא מסוג פסיפיק סמארט, הוא מגיע עם 10 שנות אחריות. אפשר לרכוש אותו במחסני תאורה, אולי במקומות אחרים נוספים. המאוורר בעצם מגיע עם רכיב של טויה, זה אומר שאפשר לחבר אותו לאפליקציות של סמארט לייף וטויה. הוא מגיע עם שלט, בעצם בשביל לשלוט בו מבחינה לוקלית בתוך החדר. אבל אני כמובן לא רוצה לשלוט בו בעזרת השלט, אני רוצה שיהיה הרבה יותר נוח ושלא נצטרך שלטים. איך מחברים את המאוורר? אז המאוורר מתחבר בעצם לתקרה. לא נסביר פה על ההתקנה, אבל מה שהוא מקבל זה רק פאזה 0 והרקה. הוא לא מקבל פאזה חוזרת, זאת אומרת שאין בו שליטה כמו במתג תאורה רגיל בעזרת פאזה חוזרת. אוקיי, אז מה יש לנו פה? פה יש לנו בעצם מתג חכם, גם שהוא תומך טויה, הוא מותקן באפליקציית סמארט לייף. פה בחדר יש לי אפילו 2 כאלה, יש אחד פה ואחד ליד המיטה, שבעצם הם זהים אחד לשני, וגם בתוך האפליקציה הם מקושרים ביניהם, זאת אומרת שכל לחיצה באחד מהם גם תפעיל את השני. ואיך בעצם אנחנו מחברים בין המתג הזה לבין המאוורר? אז בעצם בצורה מאוד פשוטה יש אוטומציות שאפשר להגדיר דרך אפליקציית סמארט לייף. אני מאמין שמי שמתעסק עם האפליקציה מכיר את זה. בעצם יש פה 4 לחצנים במתג הזה. דרך אגב, המתג מחובר, שני המתגים מחוברים אך ורק לפאזה ו-0, הם לא מחוברים לפאזות חוזרות, כי אין באמת צורך להדליק משהו פיזית, זה הכל דרך האפליקציה. אז בעצם יש לנו פה 4 מתגים, 4 לחצנים בתוך המפסק הזה. זה אומר שאנחנו צריכים פה 8 אוטומציות. לכל לחצן יש אוטומציה להדלקה והדלקציה לכיבוי, ואוטומציה לכיבוי. את הלחצן הראשון בעצם הגדרתי שהוא יפעיל וידליק ויכבה את התאורה של המאוורר. אז ברגע שאני אבטל, אתם תראו שהאור במאוורר יכבה, וגם, כמו שראיתם במתג השני, זה גם. המתג הזה, הגדרתי אותו שהוא בעצם יפעיל את המאוורר. אם אני לוחץ עליו, אתם שומעים את הצפצוף, הוא בעצם נותן נקודה למאוורר להתחיל לעבוד. לגבי שני המתגים האחרים, זה כבר החלטה שלכם מה לעשות איתם. מה שאני הגדרתי פה בחדר של הבן שלי, זה בעצם שהמתג הזה הוא בעצם יעמעם את התאורה. הנה אני אלחץ עליו. אתם רואים שהתאורה התעממה. בסרטון קצת קשה לראות, אבל זה תאורת עימום, ומבטל והוא חוזר למצב הרגיל שלו. מה שהגדרתי עם הכפתור הזה, זה בעצם שהוא יחליף בין מצבי המהירות של המאוורר. במצב הרגיל המאוורר מסתובב במהירות 2, כשאני לוחץ על זה, הוא יעבור למהירות 5. כמובן שזה הכל אפשר להגדיר לפי מה שאתם מחליטים ורוצים. מה החסרונות של המאוורר? המאוורר מגיע עם מנורת LED built-in, זאת אומרת שאם היא מתקלקלת אז מאוד מאוד קשה להחליף. אם זה בתוך מסגרת האחריות אז אפשר לפרק, לתת להם והם יחליפו, אבל אחרת צריך לתקן איכשהו את המנורה. זה הכל. תודה רבה, להתראות.